לכם וברוכים הבאים למגזין סיכום המחזור של ליגת העל לנשים. הקרב על הפלייאוף העליון בעיצומו, והנה תוצאות משחקי המחזור. אסה תל אביב עם ניצחון חשוב 2-1 על מכבי חולון. חמת השרון חוזרת לפסגה לפחות זמנית אחרי שהביסה 7-0 את הפועל עירוני פתח תקווה. מכבי כישרונות חדרה ממשיכה בכושר הטוב אחרי ה-2-0 על בנות נתניה, והפועל רעננה והאקדמיה לכדורגל נפרדות בתיקו 1-1. והנה הטבלה שלנו, רמת השרון חוזרת לפחות זמנית למקום הראשון על חשבון קריית גת שנחה במחזור האחרון, רעננה, חולון, האקדמיה ואסה בקרב על הפלייאוף העליון. כשהיא נמצאת בעיצומו של רצף של 4 הפסדים רצופים, יצאה מכבי חולון למשחק חוץ מול אסה תל אביב, שנחשבת השנה כנראה לקבוצה הכי לא צפויה בליגה. חולון רצתה להשיג תיקו או ניצחון כדי להבטיח באופן סופי את המקום בפלייאוף העליון. רצתה לשמור על סיכוי הפלייאוף בחיים, וכן לנקום על התבוסה 4-1 מהסיבוב הקודם. 7 דקות בלבד לקח לעדן אביטל להראות מה יש לה ברגליים. השחקנית הצעירה של עמי נימני מקבלת כדור ומסיימת כמו שהיא יודעת, עם הרבה קלאסה. 1-0 לביתיות. שער נהדר של עדן אביטל. אפשר לראות את זה בהילוך חוזר, מקבלת כדור ובועטת. יופי של טכניקה בביתה. אסה המשיכה ללכת קדימה. מיקה פלורסיים מצאה את לירז אוחנה, שהתקדמה ובעתה. בתל גמיל עוצרת, הניסיון השני הולך החוצה. חולון ניסתה ללכת לשחקנית המובילה שלה, אוגינמה שקיבלה כדור וניסתה לבעוט, אבל דסילבה מצילה פעמיים. המסילי מגיע מאחור, אבל הכדור הזה הולך החוצה. מחצית שנייה, מתפרצת נהדרת של אסה. מור שקד מחלצת כדור בצורה נהדרת. מורן פרידמן יכולה להכפיל את היתרון, אבל הביתה שלה חלשה מאוד. חולון חיפשה את השוויון עם מרסי באגף ימין, שנכנסה נהדר לרחבה, אבל דה סילבה עוצרת. דקה 88, אמנזה מרסי מוצאת את השער, סיבוב נהדר של הכדור. לדה סילבה הפעם אין שום סיכוי מול הכדור הזה. איזה שער, באיזה דקה קריטית, 1-1. האם לאסה יש את הכוחות והיכולת לנצח במשחק הזה? חולון חוגגת את שער השוויון. דקה 90, שימו לב מה קורה פה. עדן אביטל מקבלת כדור אחרי כל ההגנה של חולון ומקפיצה נהדר מול גמיל. 2-1, שער ניצחון ענק לשחקנית הצעירה של אסה תל אביב, שהופכת לכוכבת המשחק ואולי כוכבת העונה של אסה. איזה שער, איזו חגיגות של שמחה באסה. שער ניצחון. בסיום אסה רושמת ניצחון חשוב מאוד, 2-1 על חולון, שרושמת הפסד חמישי ברציפות. מבחינתנו כל משחק הוא כמו לידת עכוז. קשה, עם כל הקשיים האפשריים, ובאמת, אבל כשזה יוצא, אושר גדול. והיום באמת על עבודה קשה שעבדנו משחק שלם, ישבו לנו דקה 90, והייתה תחושה שכאילו אנחנו מפסידות עוד הפעם את ה3 נקודות. לשמחתי הצלחנו למצוא כוחות ממעמקי הגוף, וחזרנו עם 2-1, מבחינתנו חשוב מאוד, אבל הרבה מעבר לניצחון, זה ניצחון של דרך, שתקופה אנחנו עובדות מאוד מאוד קשה ועושות מאמץ אדיר, שחקנית שחקנית. היום קיבלנו סוף סוף את הבונוס ברמה של 3 נקודות. אני הכי שמחה ומאושרת בעולם שאחרי תקופה שאנחנו נותנות הרבה מעצמנו ובסופו של דבר לא חוזרות עם הנקודות הביתה. והפעם זה היה קשה, זה לא היה קל, אבל הניצחון הוא כל כך מתוק וזה מגיע לנו. אסה לא קבוצה חלשה. זה שהיא במקום שהיא נמצאת עכשיו, זה לא אומר כלום. היא קבוצה חזקה, היא קבוצה שיודעת להניע את הכדור. שיחקנו עם רמת השרון, שיחקנו עם קריית גת. אז בוא נהיה שיהיה קצת פרופורציות, כן? יש פה שחקניות שלי, כמובן, שסך הכל 2 שחקות כדורגל, ושני שחקניות שבאות
מליגה שנייה, ואני גאה בהם, גאה בכל מה שהם עושות. להגיע למצבים כאלה בתחילת הליגה ובסוף הליגה, להגיע לרמה כזאת שקבוצות גדולות מורידות אותנו בשביל שאנחנו לא ניתן את הפייט כמו שצריך, לא יעזור לאף אחד. אני אמרתי גם לבנות, יש לנו עוד 6 נקודות בקופה, לא קרה כלום, אנחנו מרימים את הראש, אנחנו נמשיך. ככה לימדו אותי, ככה חינכו אותי, וככה אני מחנך גם את הבנות שלי. אחרי שאיבדה את המקום הראשון בטבלה, וכשהיא יודעת שהיא יכולה לחזור אליו לפחות זמנית, עירכה רמת השרון את הפועל עירוני פתח תקווה מהחלק התחתון של הטבלה. גבי בורשטיין בחר לתת מנוחה לשתי שחקניות חשובות בקבוצה, שירלי אוחנה ואדווה טוויל, שפתחו על הספסל. 6 דקות לקח לרמת השרון לעלות על הלוח, מאיה חיטמן המחליפה קיבלה כדור ברחבה ותוך כדי סיבוב כובשת שער נפלא. לדניאל רוזן אין שום סיכוי מול הכדור הזה של חיטמן. הנה השער הנהדר הזה בהילוך חוזר, יופי של סיבוב, יופי של השתלטות ויופי של שער. 7 דקות חלפו וכדור חופשי נשרק לזכות רמת השרון. הרבה שחף ניגשת לביתה ושימו לב איזה ביצוע נהדר, פשוט וואו, בהחלט לא גול שרואים בכל יום. הרבה שחף מכפילה את התוצאה בכדור חופשי לפנתיאון. רמת השרון לא הורידה את הרגל מהגז. שני דוד לא צריכה לעשות יותר מדי חוץ מלשים את הרגל במקום הנכון. 3-0. דקה 26, אמרנו שני דוד, בואו נגיד שוב, שימו לב למהלך הזה, רמת השרון תוקפת מהאגף, ההגנה של פתח תקווה מרחיקה עד דוד שמגיע מאחור ושהולכת פצצה, הישר לחיבורים של רוזן, איזה שער, 4-0. אנחנו עדיין במחצית הראשונה, הגנה של פתח תקווה פשוט לא קיימת, ומי שמנצלת את זה היא ורד כהן עם השער החמישי של סגנית האלופה, והכל במחצית אחת. רמת השרון פשוט מתעללת בהפועל עירוני פתח תקווה שרק מחכה לשריקה. תוספת הזמן של המחצית, הרבה שחף מקבלת כדור נהדר בתוך הרחבה וכובשת את השני שלה במשחק והשביעי של העונה. 6-0, שהרבה שחף מקבלת כדור כזה, היא לא מתבלבלת וכובשת. מחצית שנייה, אם חשבתם שרמת השרון גמרה את כל המחסנית במחצית הראשונה, תחשבו שוב. מיטל שרבי מעבירה רוחב, שירלי אוחנה במקום, אחרי עדיפה לא טובה של מוזס פייבור, אוחנה מול שער ריק, כובשת את השביעי. 7-0. הנה המהלך הזה שוב, פייבור עם עדיפה לא טובה, אוחנה מנצלת את זה. בסיום רמת השרון מביסה את הפועל עירוני פתח תקווה וחוזרת למקום הראשון. אם היא תמשיך ביכולת הזאת לפתח תקווה, היא תמצא את עצמה בליגה השנייה בסיום העונה. עשינו מחצית ראשונה טובה, הנה לנו כדור, היה הרבה תנועה. מחצית שנייה הורדנו את הקצב, וחבל כי באמת נראה קבוצה כזו רגל טובה במחצית ראשונה. מקום ראשון, בינתיים אנחנו במשחק יותר, מקווה שנגיע לפלי אוף מוכנות, יש לנו ליגה מאוד קשה, עוד מספיק משחקים, הכל פתוח. קודם כל אנחנו באמת במחצית שנייה היינו יותר טובות מכל המשחקים העונה. מה שאני לוקח, אני מאוד מאוד אופטימי לגבי המחצית הזאת, ולמרות שכל הקבוצות, גם כן קבוצות בתחתית, התחזקו, נראה לי שאנחנו הקבוצה הכי ישראלית שנמצאת בליגה, ואני מאוד מאוד אופטימי בעניין הזה שאנחנו נשאר בליגה, וגם כן בנות מאוד מאוד אופטימיות, למרות המצב שלנו שאנחנו מקבלים פה 3, 4, 5,
בוא נראה מה יהיה בסוף העונה, ו... בזה אין לי מה להגיד יותר. אנחנו נראים טוב, מתחברים. לאחרונה היו לנו משחקים שקצת לא היינו מסודרות, לא היינו במיטבנו, אבל אנחנו לאט לאט מעלים קצב, עובדים קשה, ויש לנו שתי מטרות, יש לנו גם גביע, גם אליפות, אנחנו הולכים על שניהם, ולאט לאט, לאט לאט, אנחנו מתחברים, מתגבשות, ניתן בראש. מכבי כישרונות חדרה, שנמצאת בכושר טוב, יצאה למשחק חוץ מול בנות נתניה המתוששת, שאחרי השינויים בסגל, תנסה לעשות את הכל כדי להישאר בליגת העל שנה אחת נוספת לפחות. חדרה פתחה חזק, וכבר בתחילת המשחק דניאל סופר ניסתה להפתיע מרחוק את אלבה. עדיין חדרה, פעם דוברת בנדל, מקבלת כדור ובועטת נהדר, כדור שמרעיד את המשקוף. דקה 33, אפרת בן אהרון מוכשלת, ביתה חופשית. כדור נהדר שלה לחיבורים, אלבה במיקום לא טוב בכדור החופשי, והיא משלמת על זה בספיגה 1-0. יופי של כדור חופשי, כמו שצריך להיות. מחצית שנייה, בן אהרון המשיכה להיות מאוד פעלתנית, כניסה נהדרת שלה, אבל אין שם אף ראש שמסיים. שוב בן אהרון, הפעם מהאגף השני, הפעם אלבה מצליחה לגעת בכדור ולהציל. דקה 80, דניאל סופר מהאגף מכניסה כדור לרחבה, גם דוברת בנדל וגם לביאה ון אברקריק עטות עליו. הנגיעה האחרונה של בנדל, אין עבירה כמו שטוענים בהגנה של נתניה, 2-0 לחדרה. תקופה נהדרת יש למכבי כישרונות חדרה, ורואים את זה כמעט בכל מהלך שהוא מסוכן. חדרה ניסתה לכבוש את השלישי, אבל הפעם הכדור הזה הולך כמה סנטימטרים מהמסגרת. בסיום, מכבי כישרונות חדרה ממשיכה בכושר הטוב ומנצחת 2-0 את נתניה, ששקועה עדיין במקום האחרון. מבחינת מקצועית, שלחנו מהרגע הראשון, היינו יותר טובים על המגרש, שיחקנו כדורגל אטרקטיבי, מענה, מרגל לרגל, הגענו למלא מצבים, לא הצלחנו להפקיע רק שני שערים, שהיו נותנים לנו טיפה יותר שקט במשחק, אבל באנו, כולם יודעים, עם שבוע מאוד מאוד לא קל, שברנו על הקוצה, עם היקרה מאוד של שתי הבנות שלנו, טל ודניאל, זיכרונה לברכה מלכה, הלכה לעולמה בדיוק אחרי המשחק מול רמת השרון, בשבוע קשה מאוד שרק קמנו היום מהשיבה. אז מכאן קודם כל אני משתתף בצער המשפחה. הקבוצה כמשפחה שלמה נרתמה להיות עם הבנות כל השבוע ועם כל המשפחה, ואז עלינו למגרש עם מלא רגש. אני גם מתראיין, כי המאמן הקבוע שלנו דדה גם בבית חולים עם בנו במצב לא סימפטי, אז גם אני מוסר מכאן החלמה מהירה לרום הילד. אז הכל ביחד יצר סיטואציה של המון רגש, המון מצב של שהכדורגל הוא הופך להיות משני. יחד עם זאת הבנות התעלו על עצמן, באו, שיחקו, נתנו, ניצחנו, 3 נקודות, הפנים כבר קדימה ליום ראשון, ומקווה שיהיה לנו קצת אוויר לנשום וקצת רוג על הקבוצה, כי זה מגיע להם. אחרי התפוסה במחזור האחרון לקריית גת, התייצבו החניכות הצעירות של גיא אזורי למשחק חוץ מול העולה החדשה פועל רעננה, לקרב ישיר על הכרטיס לפלייאוף העליון. רעננה רצתה לפתוח טוב, קרן גור מקבלת כדור נהדר, אבל הביתה שלה הולכת למשקוף והחוצה. דקה 42, הפעם גור מצליחה לנצל את ההזדמנות, כדור קרן מגיע לאישר לראש, וזה בפנים, 1-0 לרעננה, שער חשוב לשחקניות של אלון ברומר. קרן גור ממשיכה ביכולת הטובה שלה מהמשחקים האחרונים, והפעם כובשת. אלא שהיתרון הזה החזיק מעמד בדיוק 2 דקות, האקדמיה יצאה למתפרצת מצד ימין. הכדור הגיע לרעות מיכאלי שבועטת נהדר.
עמית כהן לא מצליחה לעצור, מיכאלי עם שער של הרבה עוצמה, שער ששווה שוויון 1-1. יופי של טכניקה של מיכאלי, יופי של סיומת, טעות בהגנת רעננה, זה עולה להם בשער. מחצית שנייה, רוני שימריך מנסה לבעוט נהדר, אבל הכדור הזה רחוק רק כמה סנטימטרים מלהפוך לשער יתרון. עבירה, כדור חופשי לזכות רעננה. שימריך זאת שניגשת לבעוט, עושה את זה נהדר, אבל עמית ביילין במקום. בסיום, טקו 1-1 שמשאיר את שתי הקבוצות עם סיכוי גדול להפיל לפלייאוף העליון. החיים לא פשוטים. עמדה מולנו קבוצה שהייתה עקשנית ומחויבת ועמדה טקטית בצורה כמו שהם רצו, הם השיגו את המטרה שלהם. אנחנו מבחינתנו לא עשינו את הדברים נכון, אנחנו צריכים לעשות את זה יותר טוב, אבל אנחנו מסתכלים קדימה עם אופטימיות וחיוביות ואין לנו שום בעיה, זה הדרך שלנו ללמוד גם, זה חלק מהדרך זה ללמוד ומסתכלים הלאה למשחק הבא, זה הכל.